אישה טרנסית נדקרה בשבוע שעבר, ממש כאן ברחוב הזה. זה לא חדש לאף אחת מאיתנו שטרנסיות חוות אלימות יומיומית. לפעמים זה עצוב לומר, אבל זה חלק מהחיים שלנו. מה שקרה עם כל האקלים הזה, היה ברור לנו שאנחנו צריכות לצאת לרחוב, לעשות משהו. בדרום תל אביב התקיימה אתמול הפגנת מחאה של הקהילה הטרנסג'נדרית נגד האלימות הפיזית, האפליה וההדרה שחברות הקהילה עוברות בחיי היום-יום. אני חוויתי אלימות על בסיס יומיומי, בריונות, דברים אפילו הרבה יותר גרועים. אני נדקרתי בעצמי, יש את הסימן הזה בכתף. אין מה לעשות, כאילו אני אומרת אין מה לעשות, זה החיים, וזה כואב לי שאני אומרת את זה, כי אני השלמתי עם זה שזה מה שאני צריכה לקבל, וזה השלוחות לזה שאני חי עם האמת שלי. אני חושש כלפי חברות הקהילה שלי, במיוחד נשים טרנסיות, מופנית כלפיהן אלימות. זה המאבק שלי גם, לדאוג שכל אישה תוכל ללכת בביטחון ברחובות, להיאבק באלימות, לא רק אלימות פיזית או מילולית, גם הדרה ממקומות עבודה. מה שאנחנו זועקות היום זה שאנחנו רוצות לחיות את החיים שלנו. אז מדוע חברות הקהילה בחרו להפגין דרום העיר ולא בכיכר רבין, למרות שמדובר בבמה המרכזית שבה יכלו לקבל חשיפה גבוהה למאבקם? פה אנחנו חיות, דרום תל אביב. אם זה כאן בפלורנטין, בשפירה, בנווה שאנן, בתחנה המרכזית הישנה, בכיכר רבין לא רלוונטית לאנשים כמונו, לאנשים מהקהילה שלנו. בעצם האישה שנדקרה מדרום תל אביב היא מפלורנטין. אני חושב שרוב האלימות ברחוב קורית פה בדרום תל אביב. זה לא אומר שהקהילה שלנו לא חיה פה ולא מתקיימת פה. אני גרה פה וגם פה חוויתי איומים לפני חודש וחצי, איומים בסכין. זה נורא מפחיד כל פעם לחוות את זה מחדש. בצילה של ההפגנה הגדולה שהתקיימה בכיכר רבין והתמקדה בדרישה כללית לשוויון, רחוק מאור הזרקורים, מעיני התקשורת, חברות הקהילה הטרנסית ותומכיה הפגינו בדרום העיר בדרישה לזכות הבסיסית ביותר, לחיות. אנחנו לא לבד, והסולידריות שנוצרה סביב הצעדה הזו וסביב ההפגנה הזו, הם לא לערב ולא למחר, הם לטווח הרחוק. אנחנו כאן כדי להמשיך לצעוק וכדי להמשיך לשנות. אנחנו בדרך הנכונה.